אחי, איך היה אתמול במצמות? איפה היית? היה מטורף, אחי, היינו ברבי. אחי, תקבל איזה כוסי. היא לא חברה שלך? וואלה כאחי. איך אליה? איפה לי פה? היי, עזבי. למה את ככה מצבעים? בר, תקשיבי, אני צריך לדבר איתך. בואי שנייה. טוב. מה שאני רוצה להגיד לך זה... מה אתה רוצה להגיד לי? מה שרציתי להגיד לך שזה כאילו... אני חשבתי שלדבר זה במילים. עזוב, אני צריכה רגע את החדר. אתה יכול בבקשה לצאת? היי. מה אתה עושה פה? מה אתה עושה? לא, אנחנו כבר מספיק זמן ביחד. זרמי איתי. לא. בסדר, בסדר. חכה, לא סיימתי. אמרת שנדבר. בסדר, אבל אני מתלבשת. מעולה. לא! לא!